לא רוצה? מה זה רואה בכל מקום? יש להם מקרה. הנה שם. הנה שם. לא אכפת לי אם אני כן. לא הולך להראות לך מה יש שם, ממש לא. הם בכל מקום רעבים. כן, אני יודע. תענוג. אני אראה לך משהו לרחוב. יש כאן את המקרה. יש קומה למעלה. זה לא נראה לי שלהם. מה יש כאן? יכול להיות לך. אתה יכול ללכת למשטרה. וואי, הם גנבים, אני יודע. מה זה? זה מנגל? כן. יפה. כאילו פותחים. זה הבלון שלו למעלה? כן, שם למעלה. אם את העץ הזה. לא מטפלים בו. זה בבית. אתה לא מאמין מה אני שומע? זה מגיע משם. שם. יש כאן חתולה אמא. אתה מבין איך נבלתי? יש פה שם חתולה. בוא לעמוד שלי, בוא. איתן, אמרת לי שהשנה עובר. לא יכול לעבור שניהם בעיה שם, הכוונה לא קח לך ממא. לעבוד. לא רוצה? אין תיח ואין כלום. שוקולד? לא. שניהם בעיה עכשיו. רוצה תוספת ולא עושה תוספת. יואו. אין תיח, אין ריסור. למי? הוא היה מראה. אוי, יש כאן משהו מוזר ואני עומד לגלות אותו. יש כאן עוד עץ, הם מטפלים בו. פה יש כאן סרט. פה יש כאן סרט.
הבית המפואר הזה. קלוט את הבית המטורף הזה. יש שם רעש. גם. סבתא הולכים? הוא לא סיפר עד שלא יהיה בטוח. כן, יפה. סבתא הולכים? אפילו להורים שלו. חכה חמוד. משכנתה, הרבה כסף, אבל עדיף מאשר לשלם שכר דירה. דווקא נעים שכר. הנה החתונה. היא מובילה אותי לחתונה. מה זה שם? שם? תשאיר אותך. אימא'לה. ככה זה היה כזה. ככה זה. כן, אם אין לה סכום, היא לא נותנים. אבל היא שלא תבזבז את הכסף של הדירה. לא, זה בבנק. לא כל הכסף נשאר. סבתא בוא נראה. מה שיש לה זה לא דירה. לא בא לי. שב אצלנו. תוספת. הוא אמר, הוא רוצה ללכת להביא את האחים, שהוא יבוא עוד שעה. אמרתי לו, אין דבר עוד שעה, אני הולכת לשתות. עייפה. מאיפה יביא אותו? הוא לא רוצה לבוא, הוא כל היום במחשב. טוב, אז הם כבר סבתא. גרים שם בבית? מי? אבא שלו שקנה את הדירה הזה. לא, זה לא אבא שלו כפרה. השני. השני, הרמה. אמרת אבל שהם את הסיר והולכים. יאללה, נו. השני. בטח אם היה לו מישהו כמה מאות, 200, 300. מותק הוא חסך שקל לשקל, הוא לא כמו גדול. נכון. גדול שלי חבל על הזמן. רק יש לו 2 שקלים, הוא כבר מבזבז 5. כן. אז אז אין אותו. ברור, מה נעשה? אחד ככה ואחד ככה. הדירות שם, כולם שווים אצלך? לא. זהו. הדירות שם, ואת חושבת שבשבע 4 חוסכת? חדרים עולים 1,700,000. והיא לא יכולה לקנות ב1,700,000. אין לה את הסכום הזה, גם לא תקבל מהבנק. זהו, זה בעיה. כמה המקסימום שהיא יכולה להוציא? מה זה? כמה מקסימום שהיא יכולה? זהו. מה, מאיפה? לדירה. מהבנק? לא, בכלל, לשלם, נגיד. לשלם? לקנות. מה המחשבה? 1,300,000? 1,250,000 גג, זהו. לא, יש לה 1,300,000 של הבית. או 300 גם לא תוכל. למה? היא יכולה ב1,200,000 לקנות בית. כן, אבל יכולה. אין ב1,200,000. יש. היא לא חייבת פה, היא עכשיו לפה. היא רוצה ללכת. עד לשמיים. רגע, היא רוצה ללכת לאיפה? יש חוסני העיר. נו. לא, היא לא רוצה ללכת חוץ מהעיר. היא רוצה פה להישאר. גם בשכונה שם היא לא יכולה לקנות ב1,200,000. אין לה זכות. מה את חושבת שהיא עשתה טעות שהיא מכרה? טעות גדולה, לא גדולה, גדולה מאוד מאוד. אמרו שהיא הייתה צריכה קודם לקנות דירה, לא, ואחר כך דירה. למכור. לא מוכרים ולא קונים דירה. עכשיו לא. דוגמה, כבר מישהו גר בדירה שלה? חטפו אותה. זה אישה שהיא קנתה אותה. לא אישה שהיא רצתה את זה בשביל בדרים. בשביל להשכיר. עכשיו אם היא תגיד לה, תקחי עוד 100,000 על מה שקניתי, ותביא לי את הדירה, היא לא תשכיר. לא, היא גם לא שווה. לא שווה, הוא לא מבין. מטבח מטר, רק מטר לכיור. מה את אומרת? הוא עושה מזה. 3 מטר. לא מטר, 3 מטר. חבל שלא הלכת פעם. הלכת פעם? לא, לדירה החדשה שלה לא. אבל אני חושבת שהדירה שם עם אבנר הייתה נהדרת. לא, מה היא אבל הפסידה? שם זה 5 חדרים. אסתר הפסידה אותה. את יודעת כמה עולה דירה עכשיו אפשרי? יש שם. רק המגרש. בשני צדדים כן. היו, את יכולה להכניס 50-60 איש. רק שם. אבל יש עכשיו. ועוד אבל היא אחדים. צריכה 1,700,000. איפה 1,700,000? היא לא איזה יכולה. שכל הלך לה. היא לא יכולה להשיג 1,700,000. אבל היא לא התייעצה איתכם? לא. אז היא תעשה. כלום.
לא תעשה לא שם מחרה שמה או לא שם מחרה פה. היא היא לא. מחרה לה לבד. היא לא הייתי מסכימה שהיא תמכור. כן. לא, אסתר. היה לה בית יפה שם. את לא יודעת. אני יודעת, הייתי אצלה. איזה נוח. לא אסתר, פעם אחת. אסתרי, איזה נוח. כן. איזה נוח. כל דבר. בכל דבר יש לך רחב. מרחב. חדרים רחבות. מטבח. המבדיה, בית שימוש, תיכנסי בכיף. אני אגיד לך למה היא מכרה, יש שניים גורמים. שני אנשים. טוב, זה בגלל אבנר. לא, אבנר חסו חלילה. לא, אבנר קיבל את שלו. אבנר, שהיא יכלה, הכל. שהיא מכרה למעלה, זה שלך כבר, זה הייתה דירה שלה, פרטית שלה, לא שהיא... נכון, זה הכל שלה. וגם פה זה שלה, אבל מי שם הגורם שהיא מכרה? אחד, והבן שלה, לירן, היד. אמא, תמכרי, תקראי לנו בית יותר יפה. לא, נתי. נתי, כן. שגע אותה. תמכרי. עכשיו הוא גר הוא גרם פה, לה. נתנו לו לא, חדר. אני לא, הוא גר בחדר, הוא לא רוצה... אני בכלל לא רוצה שהיא תמכור, אסתרי. אמרה, אמא, אני לא יכולה לעמוד בזה. היא מארחת בסלון 20 נשים ביום שבת, מארחת אותם, יש מקום. 20 בשבת בסלון שלה. יש לה פינת אוכל ויש לה... איזה, בהוא? כן. גוענת. רק המטבח, איפה היא שמה את הכלים? על המקרר. אל תאמיני לה. תגידי רגע, זאת היא גרה על ידה, נכון? מי זאת? אמא של מעדני. כן. רחל. רחל. כן, על הפנים. אני יודעת. חננה. ראיתי אותה באזכרה. זה השכנה שלה. זה 19 בת 17. כמה צורתה סוכר? אני לא רוצה קפה. אני בעד. נו. היא מכריחה אותי לשתות קפה. בא לי ללכת. אז לך. בואי את. תתקדמי. חכה, לא הולך לבד. לא, אסור ללכת לבד. נו בואי כבר. חכה, רק תשתה קפה, לא. ואני אקים אותה בכוח שתלך איתך. כפרה. בסדר? הרי ידיים שלי כפרה עליך. טוב, נשמה? טוב? רק תשתה קפה. ולמה הבאת אותו אם הוא לא רוצה להישאר? הוא רצה, אבל עכשיו אמר לי. את אמרת רק מביאים את הסיר והולכים. טוב, הוא יקבל מתנה ואתה רק תשתה כוס קפה. לא רוצה. את יודעת איזה יום הולדת עשינו לו? בוא נספר לדוד יצחק. מתי? בוא, לפני שבועיים. בוא נראה. תראה. יאאא. את יודעת, אבא שלו הביא מסנפח ענק. כל הכיתה שלו באה. וואי. כולם באו? כן. כן. רק 7 ילדים. כמה? 7. אוקיי. 10 ילדים באו, והיה כיף, אבל היה כיף. נו בואי כבר. בן כמה הוא, אתה יודע? ספר לו בן כמה. נו? ספר לו. 10. לא, איזה 10. 10 זה אחיו הגדול. 10 זה... אתה יודע? אתה זוכר שעשינו לו מסיבה לגיל 80? שהיינו פה? שבאתם?